היי לכם, בפרק הזה נדבר על איך נפטרים מהקיבוצים בבטן ולוחצים על הכפתור של האנטר. אז להתחיל להשקיע זה תמיד מרגיש מוזר ומפחיד ועושה קיבוצים בבטן, גם אם כבר למדנו, נסגרנו על עצמנו והחלטנו סופית. אז איך מתמודדים עם זה? כדאי לכם להקשיב לפרק הזה שילמד אתכם ללחוץ על האנטר. כבר מתחילים. אתם מאזינים לפודקאסט פשוט להשקיע, הפודקאסט שייתן לכם את הביטחון להתחיל לנהל את הכסף שלכם, עם דוקטור שרון גרעין טל. להתחיל להשקיע עושה קיבוצים בבטן. נניח שכבר החלטתם, לא יודעת אם זה קרה לכם, אבל החלטתם שאתם נפרדים כל חודש מ1,000 שקלים, ושאתם מתחילים להשקיע, וכבר דיברתם עם ברוקרים או עם בתי השקעות, וקיבלתם החלטה איפה להשקיע, אתם סגורים על עצמכם, 1,000 שקלים זה, והגיע הרגע ללחוץ על הכפתור שאומר קנה, או העבר, או כן, או מאשר. ואתם שם עם האצבע, ועומדים ללחוץ, ולא, קיבוצים בבטן, זיעה קרה בהגזמה, פחד, היסטריה, חששות, ואז אתם מתחילים לשאול את עצמכם, זה נכון? אני באמת רוצה להיפרד מ1,000? אני באמת בחרתי את הקופה הזאת ולא את הקרן ההיא? אני בטוח רוצה קרן מחכה ולא קרן סל? אולי אני בעצם אחזור אחורה, אני אתלבט עוד 20 שנה, ואז אני אמצא את עצמי בפנסיה בלי שקל, אחרי שהכסף נח בבנק במשך עשרות שנים ולא עשה כלום. טוב, המחשבה הזאת לא באמת עוברת לאף אחד בראש, אבל המחשבה של אולי אני לא אעשה את זה היום, אולי אני אלחץ על הכפתור הזה שמאשר את ההשקעה מחר, כך בעוד המון זמן, כשאז אני בטח אהיה סגור או סגורה על עצמי. אז תקשיבו, זה לא קורה. ההתחלה, הפעם הראשונה, השנייה, השלישית שמשקיעים, מלווה בקיבוצים בבטן, בתחושה לא נוחה, בהרגשה שאין לי מושג מה אני עושה או עושה, בתחושה שאני חסרת אונים מול ההשקעות האלה, כשאני מעבירה את הכסף לאיזה שדה קרב, וברגע שאני אעביר אותו, השוק יקרוס בטח ב-90%, ואני אאבד את כל הכסף שלי, והכל נורא מלחיץ ומרתיע, ואני פשוט לא אתחיל להשקיע עכשיו וזהו, ביי. אז תדעו שזה ככה אצל כולם. ההתחלה של להתחיל להשקיע, של להיפרד מהכסף, מרגישה פשוט נורא. תראו, להוציא כסף אנחנו רגילים. אנחנו רגילים להוציא, לשלם, ואז לקבל תמורה שהיא יחסית מיידית, פחות או יותר. נגיד שילמתי על קפה ומאפה, ימי, טעים לי, אני אוכלת, שילמתי על חופשה, יש לי תאריך, אני יודעת מתי אני עומדת לקבל את התמורה. להשקיע זה מוזר, כי אני בעצם מעבירה כסף לאנשהו, בין אם זה לבורסה דרך הברוקר, או לבית השקעות, או לקרן השתלמות, אם אני עצמאית, או לקופת גמל להשקעה בעצמי, או דרך סוכן. אני מעבירה את הכסף, ולא מקבלת תמורתו מיידית כלום. ואז אני שואלת את עצמי, מה עשיתי? כרגע לא יצאה לי שום הנאה מיידית מהעניין הזה, ומצד שני, הכסף שם הוא מסתכן, כי השקעות באות עם סיכון, ויש סיכוי לא רע, שעכשיו יגיע משבר, כי משברים מגיעים באופן אקראי, וימחקו לי 30% מהכספים ששמתי. זה תרחיש שיכול לקרות, וזה מפחיד, וזה מלחיץ, ובצדק. העניין הוא שבלי להשקיע, אין לנו סיכוי לצמוח. אם אתם שואלים אותי, הרבה יותר מפחיד אותי לא להשקיע, ולהישאר עם הכסף שיש לי, ולהתמודד עם זה בהמשך, כשאני אסיים לעבוד, ואני אסתדר עם הסכומים שצברתי, וזהו. הרבה יותר מפחיד אותי לגלות בהמשך הדרך, שאין לי מספיק כסף בשביל לחיות טוב, בשביל לשמור על אותה רמת חיים, כמו שהייתה לי עד הפרישה, ויותר מזה, כשאני אפרוש, ויהיה לי זמן פנוי, אני ארצה ליהנות ממנו, ואני רוצה שיהיה לי כסף לבלות ולהתפנק ולטוס לחול, ובעצם לחיות בכיף,
לחיות בצורה שנעימה לי וכמו שאני מדמיינת אותה. ואם אני לא אשקיע, אני לא אוכל להרשות את זה לעצמי. בעצם, תחשבו על זה ככה, כשאנחנו משקיעים כסף, אנחנו דואגים לעצמנו העתידי, לעני העתידי שלי. כי אם אני אצרוך את כל הכסף שאני מכניסה בהווה, לא יהיה לי כסף לעתיד. הכסף לעתיד שלי מגיע ממה שאני מכניסה היום. אני אגיד את זה במילים אחרות, כל שקל שאנחנו מכניסים היום אמור להתחלק בין ההוצאות הנוכחיות להוצאות העתידיות, כשלעני העתידי שלי זה יהיו ההוצאות הנוכחיות. ואם אני עכשיו צורכת הכל, אני דופקת את עצמי העתידי, כי אני לא מאפשרת לעצמי בעתיד רמת חיים ראויה וטובה כמו שאני חולמת עליה. הדרך היחידה לעשות את זה, להבטיח לעצמי בעתיד רמת חיים טובה, היא להשקיע חלק מהכספים שאני מכניסה בהווה. אין ברירה אחרת. וכשמבינים את זה, שזה הרבה יותר מפחיד לא להשקיע מאשר הסיכון שיש בהשקעה, אז צריך למצוא את הכוחות אצלנו בפנים, להגיד, אוקיי, אני מתגבר על הכאבים בבטן, על הקיבוצים בבטן, על החשש, על הפחד, אני מכניס כסף, בהתחלה עדיף לא גדול, בשביל ללמוד להכניס כמה מאות או אלפי שקלים, בשביל להתרגל לזה, בשביל להבין שאנחנו במסלול הנכון, ואז באמת אנחנו יכולים לישון יותר טוב בלילה, כי אנחנו דואגים לעצמנו. כמובן שצריך לוודא עוד מראש, שאנחנו יודעים מה שאנחנו עושים, ושאנחנו משקיעים במקום הנכון. כי להשקיע כסף במקום הלא נכון עבורו, זו יכולה להיות טעות מאוד מאוד גדולה. אנחנו משקיעים רק כספים שאנחנו יכולים להיפרד מהם, יכולים להרשות לעצמנו להיפרד מהם לטווח ארוך. אנחנו נוכל להסתדר בלי הכספים האלה במקרה חירום אם ההשקעות לא יצליחו, אבל בכל מקרה כדי להקטין את הסיכוי שזה יקרה, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו משקיעים. טוב, זה בטח כבר לא סוד שאני בעד שיטת ההשקעות הפשוטות, שאומרת שמשקיעים לטווח ארוך ובתיק מפוזר, זה ממזער את הסיכונים שצריך לקחת, לא לוקחים סיכונים מיותרים, וזו ההשקעה הכי יעילה מבחינת עלות תועלת, זמן התעסקות ותמורה שאפשר לקבל, שיש. אז שווה קצת ללמוד את התחום, זה באמת לא מדע טילים, זה בקטנה, להחליט מה עושים, לוודא שזה מתאים לכסף שלנו, לסיכון שאנחנו מוכנים לקחת, לזמן שאנחנו מוכנים להיפרד ממנו, ולוודא גם שזה מתאים לנו, כי אם אנחנו לא נוכל לישון בלילה, כי הכסף שלנו מסתכן, גם אם הבנו על זה וקראנו על זה, אם אנחנו לא נוכל לישון טוב בלילה, זה לא שווה את זה, חד משמעית. אסור לפגוע באיכות חיים שלנו. כלומר, אני אומרת שלא להשקיע פוגע באיכות חיים העתידית שלנו, אבל אם כשאנחנו משקיעים זה פוגע באיכות חיים הנוכחית שלנו, ואנחנו לא מסוגלים לישון, ולא מסוגלים לתפקד מהחשש לכסף שלנו, לא שווה את זה. או שצריך לנסות להיפטר מהחששות האלה, אבל בכל מקרה לא להשקיע כשזה פוגע באיכות חיים הנוכחית שלנו. אחרי שעשינו את כל זה, בדקנו שהכסף במקום הנכון, שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, שהתיק מתאים לו לסיכון שאנחנו מוכנים לקחת, ואחרי שאנחנו גיבשנו לעצמנו מיינדסט של משקיעים, שאנחנו מסוגלים לישון בלילה אפילו שהכסף מסתכן, מתוך המחשבה שהוא באמת באמת דואג לעתיד שלנו, אז אנחנו יכולים בשקט להתגבר על החששות, להתגבר על הפחדים, על הקיבוצים בבטן, להתגבר על הרתיעה ולהתחיל להשקיע. עם הזמן זה הולך ומרגיש יותר קל, זה מרגיש טבעי. שוב, רק לדאוג להשקיע נכון, להבין מה שאנחנו עושים ופשוט לצאת לדרך, כי לא יגיע הרגע שההתחלה הזאת תהיה לנו יותר קלה. ההתחלה הזו תמיד תרגיש נוראית.
אז יאללה, תוודאו שהכסף במקום הנכון, תבדקו שהכל מותאם לסיכון שאתם מוכנים לקחת ולבני אדם שאתם, מבחינת הסיכונים שאתם מוכנים לחיות איתם, וצאו לדרך. שימו את ה-500 שקלים הראשונים או את ה-1,000 שקלים הראשונים ותתחילו להשקיע. מקווה שזה עזר לכם, שזה מילא אתכם במוטיבציה להתגבר על החששות והפחדים, ולא לחכות לרגע שהם ייעלמו, כי הם לא ייעלמו. כל זה כמובן, חוזרת על זה עוד פעם, תחת זה שלמדתם קצת את הנושא, הקדשתם לו קצת זמן, ואתם יודעים מה אתם עושים. אם מצאתם את התוכן הזה מעניין או מועיל, או גם מעניין וגם מועיל, שזה הכי טוב, זה יהיה נהדר אם תשתפו אותו עם אנשים שאתם אוהבים, כדי שהם באמת יוכלו גם לקבל את הערך הזה, ולשמוע איך מתחילים את הדרך באמת, ואיך מתגברים על הפחד שהוא קיים אצל כולם. תודה רבה רבה שהקשבתם.